שלום לכם, היום נדבר על המשך הניסיונות של איראן והחמאס לערער את היציבות של שלטון המלך עבדאללה בירדן. ירדן החליטה לחשוף רשמית את הפעילות החתרנית של איראן ביחד עם חמאס ותנועת האחים המוסלמים בממלכה ההאשמית כדי לערער את יציבות השלטון ואת השקט בגבול של ירדן עם ישראל. גורמים ירדנים תדרכו את סוכנות הידיעות רויטרס השבוע כי גורמי הביטחון של ירדן סיכלו בסוף חודש מרץ הברחת נשק מאיראן לידי המיליציות הפרו-איראניות בסוריה ומשם לתא טרור שהוקם בירדן ומשתייך לתנועת האחים המוסלמים, אבל הוא גם קשור לזרוע הצבאית של חמאס. ולפי גורמים ירדנים, חמשת חברי התא הזה, תא הטרור הזה ממוצא פלסטיני, הם גויסו למשימה על ידי סלח אל-עורי, ראש הזרוע הצבאית של חמאס ביהודה ושומרון, לפני שהוא חוסל על ידי ישראל בביירות בחודש ינואר השנה. גורמים ירדנים מסרו כי ירדן סיכלה באחרונה מספר ניסיונות של איראן להבריח נשק מסוגים שונים לירדן, כמו טילי קטיושה, רובי קלצ'ניקו, מטעני חבלה מסוג כלי מגור וחומרי נפץ. חלק מהנשק הזה יועד להיות מוברח לשטחי יהודה ושומרון לידי קבוצות הטרור החמושות בג'נין, שכם וטול כרם, והשאר לפעילי הטרור בירדן עצמה כדי שיבצעו פעילות טרור מגבול ירדן לשטח ישראל. בתגובה לפרסום מירדן, תנועת חמאס מסרה הודעה קצרה כי אין לה כל קשר למעשים שמטרתם לפגוע בירדן, למעשה מתנערת. כמובן שזה שקר. תנועת האחים המוסלמים היא תנועה פוליטית חוקית בירדן שפועלת בה כבר כמה עשרות שנים, אבל היא גם תנועת האם של חמאס, אסור לשכוח זאת. בחודשים האחרונים גברו הניסיונות של איראן בשיתוף עם חמאס והאחים המוסלמים לערער את היציבות בירדן באמצעות הפגנות המוניות כדי לאלץ את המלך עבדאללה להפוך את הגבול השקט של ירדן עם ישראל, גבול שבאורך כ-300 קילומטר, לחזית טרור פעילה נגד ישראל לצורך הברחות מסיביות של אמצעי לחימה לקבוצות הטרור החמושות בצפון השומרון וגם לבצע פיגועים. המלך הירדני דחה את כל הניסיונות האלה ונקט בצעדים צעדי מנע תקיפים נגד התופעה הזאת של ההברחות. ובשיחה עם נכבדים ירדנים באזור מפרק במזרח ירדן לפני כחודש, הבהיר המלך באופן חד משמעי כי הוא לא יאפשר להפוך את ירדן לזירת מערכה של כל צד שהוא. גורמים ירדנים בכירים מאשימים את איראן וחיזבאללה בניסיון לפגוע בביטחון הלאומי של ירדן באמצעות המיליציות הפרו-איראניות וכנופיות מבריחים שפועלות בדרום סוריה ומבריחות סמים ואמצעי לחימה לצפון ירדן. מדובר בגבול ארוך בין סוריה לירדן, מאורך של 370 קילומטר. בנוסף לכך, מיד לאחר פרוץ המלחמה יש ניסיונות של מיליציות שיעיות לחדור משטח עיראק לירדן כדי ליצור תנועת המונים של תומכי חמאס בירדן לעבר הגבול עם ישראל, וצבא ירדן נאלץ להפציץ את הריכוזים של המיליציות השיעיות על הגבול עם ירדן והשיג אותן לאחור למרחק של 40 קילומטר מזרחה מהגבול. אבו עלי אל-עסקרי, מראשי המיליציה שנקראת גדודי חיזבאללה בעיראק, הודיע על כוונת הארגון לחמש בנשק 12,000 לוחמים בתוך שטח ירדן עצמה כדי שילחמו נגד ישראל. ירדן מוקפת מכל עבר במובלעות איראניות. כך לפני 3 שנים היא חתמה על הסכם ביטחוני עם ארצות הברית שמאפשר לצבא ארצות הברית להשתמש בשטח ירדן כדי להגן על האינטרסים האמריקנים באזור. סביר להניח שארצות הברית תגן על ירדן מפני הסכנה האיראנית, אבל גם ישראל תעשה זאת למרות העמדות העוינות של המלך עבדאללה. צה"ל לא יאפשר שלאורך הגבול הארוך עם ירדן ישבו מיליציות איראניות חמושות שיפתחו חזית חדשה עם ישראל ויהיו חלק מטבעת החנק האיראנית שמקיפה את ישראל מכל עבר על פי הדוקטרינה של הגנרל קאסם סולימני. העובדה שירדן יזמה את הפרסום על הסיכול של הברחת הנשק האיראני לשטחה מעידה על כך שהיא הסירה את הכפפות והחליטה
לעבור גם למאבק תקשורתי גלוי נגד איראן, האחים המוסלמים וחמאס, על הניסיון שלהם לחתור נגד השלטון של המלך עבדאללה, לערער את היציבות בממלכה. וההערכה בישראל היא כי הטקטיקה הירדנית החדשה הזאת היא לא תרתיע את איראן ואת חמאס, היא לא תעזור, והם ימשיכו במאמצי הברחות של נשק לשטחי ירדן, וגם בניסיונות שלהם להפיל את השלטון של המלך עבדאללה. לאחת גורמי הביטחון בישראל, המלך עבדאללה לא תהיה ברירה, והוא יצטרך לפעול בכוח נגד כל אותם מבריחי נשק ופעילי חמאס, וגם האחים המוסלמים בשטח ירדן. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.